מדיטציה טובה ונכונה מתחילה קודם כל בהרפאיית הגוף. זו בעצם מעין דלת כניסה למדיטציה. הסדר הנכון הוא מהראש כלפי מטה, כאשר אנו מתמקדים במקומות הנוטים להיות מתוחים ונוקשים יותר. כמובן שתוכלו לשנות את המקומות והאיברים אותם תרצו להרפות עם הזמן, ואם ישתכללו את התרגול שלכם. כל איבר דורש כ5-6 שאיפות ונשיפות, ואז אפשר לעבור הלאה. המדיטציה הבאה נחלקת לשניים, הרפאיית הגוף, ולאחר מכן החלק השני בו אנו מתבוננים בנשימה. במהלך חלק זה אקריא קטע קצר. עצמו את העיניים. בדקו שאתם יושבים בנוחות. הגב זקוף. הראש בקו ישר עם עמוד השדרה. התחילו את ההרפאיה עם מספר שאיפות עמוקות. כאשר בנשיפה אתם מוציאים את האוויר דרך האף וחשים כיצד הגוף הולך ונרפא. אתם שואפים רוגע, שלווה ושקט לכל הגוף. ממש דמיינו איך עם כל שאיפה הגוף כולו מתמלא ברוגע. בנשיפה אתם מוציאים החוצה את כל המתח, התסכול, הרעש. שימו לב לגב ובדקו שהוא נשאר זקוף כל הזמן למרות ההרפאיה. העבירו את תשומת הלב לאזור הקרקפת. בשאיפה דמיינו שהקרקפת מתמלאת ברוגע ושלווה. ובנשיפה אתם מוציאים את כל המתח שהצטבר בה. תוכלו ממש לדמיין איך כל שריר סביב כל זקיק שערה הולך ונרפא עם כל שאיפה או נשיפה. העבירו את תשומת לבכם למצח. שימו לב אם יש מאמץ באזור. האם אתם מפעילים את אותו קמת בין הגבות של דאגה? דמיינו איך בכל שאיפה נכנסת שלווה ומחליקה את הקמטים. ובנשיפה המצח נהיה רפוי יותר ויותר. התמקדו באזור העיניים. שאפו רוגע על אף אפיים ודמיינו שבכל נשיפה הם נהיים יותר ויותר קלים. אין מאמץ מיותר בעיניים. אזור העיניים והמצח רפוי ובלי מאמץ של השרירים. התמקדו בשרירי הלסת. זו אזור שהרבה מתח מצטבר בו. אם יש לכם נטייה להדק שיניים, פיתחו את הפה עד למקסימום מספר פעמים, ועשו תנועות מצחיקות עם הפה. אל דאגה, אף אחד לא רואה. זה עוזר לשחרר את הלסת. לאחר מכן השאירו את הפה פתוח כמעט, כדי לוודא שאין לחץ בשרירי הלסת. שאפו רוגע ושלווה לאזור הלסתות ונשפו החוצה מתח. הפנים רגועות, הן מתח והן מאמץ מיותר. התמקדו בכתפיים. שימו לב שהן לא מורמות לכיוון האוזניים. בכל שאיפה אתם מכניסים שלווה לכתפיים,
ובנשיפה הן נהיות רפויות יותר ויותר. הגב נשאר זקוף. עברו לידיים. בכל שאיפה הן מתמלאות ברוגע ושלווה. ממש עד קצות האצבעות. ובנשיפה כל המתח בידיים עולה מקצות האצבעות, דרך הכתפיים, דרך הצוואר, ויוצא החוצה בנשיפה. הידיים רפויות, ללא מאמץ מיותר. העבירו את הריכוז לרגליים. אתם שואפים רוגע, שלווה, שקט לרגל ימין. ובנשיפה אתם מוציאים החוצה את כל המתח, מקצות אצבעות הרגליים, דרך הגב, דרך הצוואר, והחוצה, דרך האף. שאיפה של רוגע לרגל שמאל, ונשיפה החוצה של כל המתח מהרגל. הגוף רפוי ורגוע. העבירו את תשומת הלב לאזור הנחיריים. תנו לדברים להיות כפי שהם. התבוננו בנשימה. שאיפה, נשיפה. התבוננו, ללא שיפוט או ביקורת, ללא ניתוח. האם אני נושם נכון? האם אני צריך לנשום לבטן או לחזה? התבוננו. שאיפה, נשיפה. זה הכל. כל תשומת הלב בנשימה. מחשבות מגיעות, ואתם מרוכזים באזור הנחיריים ומתבוננים בנשימה. מצאתם עצמכם נבלעים בתוך עולם המחשבות? חזרו לנשימה, בלי תסכול. חזרו והתבוננו בנשימה. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. אין שום בעיה כרגע. תנו לדברים להיות כפי שהם.
המדיטציה מנקה מאיתנו את כל מה שמיותר, לא נחוץ ומעיק. כל דבר המונע מאיתנו לראות את המציאות כפי שהיא. המדיטציה נחוצה כדי שגם ברגעי לחץ ומתח אנו נשאר מרוכזים, ממוקדים, רגועים, ונוכל להמשיך לפעול מתוך מקום של שקט, מקום מאוזן ויציב. כל פעם שאנו מודדים, אנו מזכירים לעצמנו שאנו לא אסירים בכלא המחשבות, הרגשות והפחדים. כאשר אנו מתיישבים למדיטציה, אנו בעצם מצירים הצרה. אנחנו בוחרים בחופש. אנחנו בוחרים להיות אלו השולטים במוח שלנו. במדיטציה אנו אלו הבוחרים במודע לשבת ללא תזוזה. אנו נותנים לכל מה שמתרחש להיות כפי שהוא. במדיטציה אנו אלו הבוחרים לא להתייחס למחשבות ולרגשות העולים בתוכנו. אנו מתבוננים בהן ולא מתייחסים אליהן. המקום בו אנו נמצאים במדיטציה העמוקה הוא הממד בלתי נגלה. רוב חיינו אנו מודעים רק לממד הנגלה. חוויית המדיטציה מגלה לנו כי ישנו עולם שלם שאנו לא מכירים, ועד היום הוא היה נסתר מאיתנו. תרגול המדיטציה פותח צוהר לעולם הזה. שאיפה עמוקה, נשיפה. אנו מחזירים את התחושה לגוף. ולאט לאט, לאט לאט, לוקחים עיניים. ומתבוננים סביב.